חד משמעית. שוב, תשים לב להגנה. הנה חילוף, כל הזמן חילופים. טיבר תולמי על השלוש. בבם. ודוריאק. באחד על אחד. לא מצליח לעבור את לוי, כן מצליח למסור לדי ברטולומיאו, לעוד אחת! אבל מצליח דיבר טולומיאו עם הכתפיים שהוא מיושר! אז תסתכל פה את זוסמן, מקבל חסימה קטנה מריברו, מאבד את דיבר טולומיאו, ודיבר טולומיאו לא יפספס הזדמנות.